ברכות ט' שין למד ה' שורה 13. אבל למדנו שכל השגה אנושית שכלית או נבואית היא סובייקטיבית יחסית. אדם קולט את הדברים על פי עולמו. כל אחד קולט בצורה אחרת. כל אחד מערבב במה שהוא לומד קצת מאישיותו. אין מה לעשות, ויש בזה גם יתרון, שעל ידי זה זה קשור לי, זה אישי. יוצא מן הכלל משה רבנו, שידע לצאת מעצמו 100% ולקבל את התורה כמו שהיא. ולכן התורה היא אמת אלוקית מוחלטת. מה שאין כן הנביאים, שאין שני נביאים מדברים בסגנון אחד. כל נביא קולט אחרת, כפי מדרגתו, כפי עניינו. כמובן, גם מה שהנביאים אומרים זה אמת. 13 עיקרי אמונה, דברי הנביאים אמת. גם בברכות אחרי ההפטרה, אמת וצדק. איך זה יכול להיות אמת אם הנביא מערבב מתוכו? כי גם הנביא הוא אמת. גם הנביא הוא מערבב בפנים דברים שהם אמת. זה אמת וזה אמת. הוא לא מערבב הזיות ושטויות והבלים ורישויות ותאומה. רב הוא אמת, אביי הוא אמת, ואביי ורבה לומדים אותה משנה בצורה אחרת. הם מערבבים את עולמם, אבל עולמם הוא גם אמת. אז זה בסדר. והקדוש ברוך הוא ידע מראש שזה יהיה ככה. ידע מראש איזה בני אדם. ולא כולם משה רבינו. והוא ידע שהתורה תיקלט על ידי כל נביא, כל החכם, בצורה אחרת, ועל דעת כן, הוא נתן את התורה. והוא לא רק יודע מראש, אלא מעוניין בזה.
היה יכול לברוא עולם אחר, אם היה רוצה. אז יש הבדל בין משה רבינו, שאינו מערבב פרטיותו, לכן כתוב משה קיבל תורה מסיני, קיבל את התורה מסיני כמו שהייתה, ובין כל המין האנושי. כמובן גם משה רבנו ידע לערב את אישיותו, הוא ידע ללמוד ככה וככה. לכן משה רבנו גם חידש חידושים ותיקן תקנות, כגון קריאת התורה שני וחמישי. היא שלושה ימים בלי תורה אי אפשר. הוא חידש חידושים ולימד את החידושים. ברבנן? כן, ברבנן. משה... קריאת התורה שני וחמישי זה מדרבנן, זה לא מדאורייתא. זה האישיות הפרטית של משה, זה לא משהו יותר עליון מהאישיות הפרטית של אדם אחר? יכול להיות. אתה שואל אם יש הבדל בין תקנות דרבנן של משה רבינו ותקנות דרבנן של רבי יוחנן בן זכאי. יכול להיות, אבל זה לא הנושא שלנו. אוכי, יש חידושים. כמובן, תמיד הוא אמר, זה חידוש שלי, זה ריבונו של עולם. הוא ידע לערב את האישיות, וידע לצאת מן האישיות, וידע את ההבדל. זה מה שלמדנו בפעם הקודמת. אז גם ספר דברים זה... אז זה הזכרנו, אבל נתקדם. אבל כשהגיע המידה של ההשגה ברום המעלה כל כך, אשר השיג רוח, זה השיג זוהר האמת כמופשט מעצמיותו, משה רבינו יודע להתפשט מעצמיותו, לצאת מעצמיותו, להשתחרר מעצמיותו, ולקבל את אור האמת כמו שהיא, אובייקטיבי. זה ההשגה ברום המעלה. ראוי שלא תאסר לו גם אותה השגה על ידה, הכל נערך על פי פרטיותו. הוא גם ידע לערבב פרטיותו. שמה תאמרו בשמה? הרי זה פחות. זה עולם אחר לגמרי. למה ראוי שלא תחסר גם אותה השגה על ידה? הכל נערך על פי פרטיותו. ייחוסיות, סובייקטיביות, כמו כולנו. למה? למה הוא צריך את זה? מפני שפרטיותו היא גם כן נעלה ומרוממת וכוללת הרבה מאוד. פרטיותו של משה רבינו זה לא פרטיותו של כל אדם. ועל כן, אם היה דבר זה חסר, היה גם כן איזה חיסרון שהפסדנו את זה. כאילו התלמיד
הוא מהבוקר עד הערב כותב דברי הרב. נו, מתי התלמיד יכתוב את דברי התלמיד? מי אני לעומת הרב? זה נכון. אבל בכל זאת התלמיד, יש בו משהו. כמובן אי אפשר לומר לגבי משה רבינו. למשה רבינו יש משהו שאין בריבונו של עולם. אבל יש בו משהו שאין לבני אדם אחרים. חבל להפסיד את זה. את הפרטיות של משה רבינו. על כן, שני העניינים יחד השפיעו במסירת התורה לישראל לפרטיה. כשמשה רבינו מסר את התורה לעם ישראל, הוא מסר שני דברים. את התורה באופן המוחלט שלה, ואת התורה עם הזווית האישית של משה רבינו. כמובן, כל פעם הוא ציין. אם זה אישי, או זה כללי. אם זה סובייקטיבי ואובייקטיבי. אמר וכתב באותיות אחרות. אמר במילים אחרות. על כן, שני הדברים, העניינים יחד, השפיעו במסירת התורה לישראל לפרטיה. המושג העליון הצח, הנבדל מכל פרטות, שהיא סגולה מיוחדת לאדון הנביאים עליו השלום, רק משה רבינו כזה. המושג העליון הצח, זה מזכיר את הביטוי בגמרא, יבמות נמתת, כל הנביאים ראו בספקלריה של המהירה. משה רבינו בספקלריה מהירה. הספקלריה זה זכוכית. זכוכית של משה רבינו שקופה לחלוטין. הזכוכית של הנביאים, אחת קצת כחולה, אחת קצת אדומה, אחת עם איזה כתם, וכל. הרמב"ם מסביר בשמונה פרקים פרק ז', העניין הזה, איך כל נביא היה לו אספקלריה אחרת. כמובן, אנחנו יכולים לשאול על הרמב״ם בשמונה פרקים פרק ז', מה זה נוגע לנו? שמונה פרקים זה ספר מוסר בשבילנו. הקדמה לפרקי אבות. מה זה נוגע לנו? שהנביאים בספקלריות שונות. תשובה. הספקלריות של הנביאים, אומר הרמב״ם, זה מידותיהם. הנביאים הם היו שלמים בתכלית השלמות, אבל לא 100%. 99.9%. כי הם בני אדם. ולכן היו להם כתמים קטנים של מידות לא טובות. יש לו רשימה שם. שמואל הנביא ככה. היו להם.
והמידות האלה, הן ש... פגעו. אז זה קשור לספר שמונה פרקים. תדע לך שמידות טובות שאני מלמד אותך בספר הזה, זה לא דברים שמה בכך. אלה הם המרכיבים העמוקים העמוקים של האישיות. כמובן, קודם שר מעשים, ברור. אבל אחר שר מידות, שר תכונות נפש. יכול להיות אדם עם מידות רעות ומתנהג טוב. גיבור, הכובש את יצרו. אבל האידאל העליון אינו שאדם יש לו יצר הרע והוא גובר. אלא אין לו יצר הרע. הוא רוצה רק טוב. ותדע לך, אומר הרמב״ם, זה מה שגורם לנביאים איזה מין אפלולית מסוימת. אפילו אצל הנביאים. קל וחומר, אנחנו צריכים הרבה מאוד עבודה לתיקון המידות. אף על פי שהתורה לא כל כך דיברה על זה ישירות, כי זה מדרגות על גבי מדרגות. משה רבינו, הזכוכית הייתה שקופה לגמרי. זה קורה שיש בני אדם, הם הולכים בפרוסדור, ויש דלת זכוכית, והם לא רואים אותה, ונתקעים בה. ראיתם את זה? שמים מדבקות כאלה. שמים מדבקות. חנויות, חנויות חדשות, סמי איקס, אחרי זה כל כך מצוחצר, אדם לא רואה. פעם היה בן אדם, הוא נתקע, ונחתך לו הקצה של האף. יצא לבוא לעשות ניתוח, לקחו לו מאחורי האוזן, הדביקו לו. הכרתי אישה אחת, היא באה לחתונה וראתה בחתונה את אחות התאומה שלה. חייכה אליה, גם היא חייכה, מה לקחתה, מה לקחתה, בואי, נתקעה במראה. זה לא היה אחות התאומה, זה הייתה היא. טוב, אז משה רבינו, יש המושג הצח, הנבדל מכל פרטות. גם אנחנו צריכים להשתדל לא להיות כל כך פרטיים. גם פרטיים, גם כלל ישראלים, ברור. שהיא סגולה מיוחדת לאדון הנביאים, עליו השלום. זאת ירצה במושג אני, האמור כלפי מעלה. מה היה כתוב למעלה אני? ודיבר השם משה פנים אל פנים. בהמשך. מה? בהמשך. בהמשך. אמר לו אמרו למשה, משה, אני ואתה נסביר פנים בלך. אני ואתה. בדיבור המתחיל הזה, אותו דיבור מתחיל. בדיבור המתחיל שלנו. כן, אמר לו אמרו. כן, למעלה. אמר, אני ואתה נסביר פנים בלך. אני ואתה נסביר לעם ישראל. מה זה אני ואתה נסביר? הרי השם לא הסביר. זה משה רבינו שהסביר. העם לא קיבל שיעורים מהקדוש ברוך הוא. רק עשרת הדיברות או שתי הדיברות. אז מה זה אני ואתה נסביר? אני, הכוונה, מה שמשה רבינו קולט מדבר השם, צח. זה נקרא אני. זה מילה במילה מה שרבנו שלום אומר. ואתה? אז בי הסברים שלך. אגב, כשהשם מדבר על נביא,
הוא לא מדבר במילים האלה. המילים הם של הנביא. ולכן אין שני נביאים מדברים בסגנון אחד. במלך יושפט גילה שהם נביא השקר, כי הם דיברו באותם המילים. סימן שזאת הייתה גרסה מתואמת, כי זה לא יכול להיות. גם מסכת סנהדרין פרק ג' שואל, מקשיבים לעד אחד, מוצאים עד שני. אם נמצאו דבריהם מכוונים, זאת אומרת, לא, שואלים כל אחד לחוד, שלא יתאמו גרסאות. דבריהם מכוונים, אומר הגאון מווילנה, מכוונים הכוונה, לא זהים. אם הם זהים, תיאמו גרסאות. אלא מכוונים, הם אומרים אותו דבר, מילים שונות. אבל אם זה אותם המילים, זה תיאום גרסא. אז הנביא, הוא אומר במילים שלו, הוא מתרגם במילים שלו את השפע האלוקי שמגיע אליו. אבל משה רבינו, זה לא מילים שלו, זה מילים של הקדוש ברוך הוא בתורה. זה מילים של הקדוש ברוך הוא. מילה במילה. אבל בלעם, זה בלעם? לא. זה, הרבכי בלעם דיבר עברית? ויאמר פרעה, זה לא ריבונו שלם, זה פרעה. וכי פרעה דיבר עברית? זה איך שריבונו שלם ציווה לרשום דברי פרעה. דברי בלעם. דברי קין, לא יודע מה, הכל זה ריבונו שלם. מילה במילה. זה נקרא אני. והשפעת ההשגה, איך שצריכה להיסדר כפי תכונת עוברה על ידי אמצעות נפשו הגדולה של משה רבינו עליו השלום, שהוא הנרצה, הרצוי במושג אתה, אני ואתה נסביר פנים בלכה. כן. בגלל שהקדוש ברוך הוא יותר גבוה ממשה רבינו. לאין ארוך. והרב הוא יותר גבוה את כל התורה. לכן זה אחד משלוש עשרה עיקרי אמונה שמשה רבינו אדון כל הנביאים וכו'. ושזה לא התפיסה הסובייקטיבית של משה רבינו. מה העתק? מה? כמה עיקרים אחד מהם זה העתק? העתק. שזה בדיוק מילה במילה. קופי. אז יש גם זה וגם זה. זה יש מעלה, זה יש מעלה. אני אגיד לך מה אמר הרב קוק, אחר כך אגיד לך איך אני מבין את הרב קוק. מה יותר גדול? הרב קוק. עכשיו אני אגיד לך איך אני מבין את הרב קוק. אולי אתה יכול להבין אחרת את הרב קוק. אבל הוא אומר לי, בסדר, קודם אני רוצה לראות את הרב קוק עצמו. אתה לא בא לבית על הרב קוק. אני רוצה לראות. ילד קטן, הוא לומד בכיתה את אותו חומש שישעיהו הנביא למד. בכיתה א'. לא כותבים לו חומש לילדים. בגן, כן. טוב, גם בכיתה א' הוא לא לומד בחומש לילדים.
הנוצרים יש להם חומש מתורגם בשפות אחרות. זה כבר לא חומש. בספר המפורסם הזה, שנקרא המורד הגדול, של הבן אדם הזה באיטליה, שהתגייר. איך זה התחיל? איך זה התחיל הדבר הזה? זה כבר קטן. מראשי הערים. מנותק. לגמרי. מה? כאן זה... מה? זה עליו. זה הוא? כן. דונאטו? זה בויקיפדיה. דונאטו מנדוציו. בוקר טוב דונאטו. קרא לעברי פפינו ולפונדק. בעומדו להיכנס למרפסת ביתנו, מסיר דבר מה מאחורי גבו. אכן יום יפה ישבתי. באתי לגמול עמך חסד דונאטו. איזה חסד ידידי. אתמול שר לפונדקי מטיף נוצרי נודד כדי לסעוד את ליבו. כשהגשתי לו חשבון, אמר לי שאין לו כסף לשלם. אך יש לו דבר מה, יקר מזעם ומפז, אשר יגל את נשמתי. ישבתי לו שאני יודע לקרוא, ואני רוצה שום זהב ופז, אלא שתי לירטות. אך אשתי אמרה כי כריכת האור עצמה שווה שתי לירטות. לכאן הספר, שאלתי בחוסר סבלנות, מושיתי בדרירי לו הרחינו ספר קטן. שילמתי לו שתי לירטות ועודתי לו. על הכריכה לא היה רשום כלום. דפדפתי ומצאתי את השער. באותיות גדולות בלטו המילים, תורה נביאים וכתובים. כל אותו היום עיינתי בספר. עוקב באצבעי אחרי הכתוב ומדבר על עצמי. כאשר הגיע הערב ביקשתי מנורה. זקפתי את הספר מול האור והמשכתי לקריאתו. גם כל היום למחרת קראתי בו כמו מאופנת. הספר כל כך העסיק אותי עד שהתעלמתי מכל מה שקורה מסביבי. אפילו כאשר אשתי אנטוניה הייתה מביאה לי ארוחות, לא הרמתי עיני מן הספר. אנטוניה נבהלה ממצבי ורצה אל הכומר דון ג'וזפה. בדמעות בעיני אמרה לו, חושה לעזרת בעלי, רוח רעה נכנסה בו. הוא מתנזר ממאכל ואינו מכיר אותי, את אשתו. בכל השם אותו הספר שקיבל מפפינו. איזה ספר? לא ידע. הוא רק מלמל משהו על האל ומלאכיו הקדושים. אם כן, אין מה לדאוג, הרגיע אותה ג'ון ג'וזפה. לעת ערב למחרת היום סיימתי את הספר. קראתי לאשתי המופתעת וביקשתי ממנה בחיוך רחב להביא לי ארוחת ערב טובה. ביום הראשון שלאחריו נשמעו דפיקות בדלת. אנטוניה פתחה ונשמע קולו הבוטח של אדם המהלך דרך השיבות. היו ברוכים. חלפתי במקרה ליד ביתכם ואומר לעצמי, אבא ישן לשלומך, אמר הכומר. כבוד גדול הוא לי, ישבתי. הוא התחיל לסוחר בדברים של מה בכך. ובתאי לא בתאי אלא בכתבי הקודש כדי ללכוד גם את הצדיקים. הבנתי מה הביא אבך אליי, אמרתי, לא אקחת, יש לי ספר תנ"ך, אני הוגה בו ומחתי. מחובתי לזרחה, כי דבר האל לא ניתן לבנה לכל ילוד אישה. לשם כך זקוק הוא למתווך, ותפקיד זה של רועי העדר מוטל על כתפת הדלות. הנך טועה, דון ג'וזפה,
שדבר האל ניתן רק ליחידי סגולה ולא להמוני עם. אכן, המשיך הכומר בקולו המלומד, העולם ערוך ומסודר כצבא עצום, ובתוך חייל ותיק תבין זאת היטב. בראש צבא איטליה יש גנרלים, קצינים וסמלים המפקדים על החיילים הפשוטים. הרמטכ"ל יודע הכל ומבין את הכל. הסרן פחות ממנו, הסמלות פחות. חובתו של התוראי לשמוע ולציית, לא להרבות בשאלות ולא להטריד את הקצין, עסוק בדברים חשובים. כך אין צורך לנוצרי הפשוט להבין את כל פקודות האל המגיעות אליו. די לו לציית לכמרים ולגדולי הכנסייה בלי לשנות קוצו של יהוד. ג'ון ג'וזפה, הזדעקתי. 4 שנים שירתתי בצבא. התגייסתי כתוראי ובתום שירותי הייתי סמל ראשון. יודע אתה מדוע? כי תמיד שאלתי שאלות על מה שלא הבנתי. תמיד שאלתי על הכל. עוד מילדותי. שאר חברה בפלוגה צייתו לפקודות בלי לשאול שאלות. ונשארו חיילים פשוטים. האל שנתן לי מוח וצמאון הדעת, ייתן לי גם תשובות לכל השאלות. האם מסרב את אדונתו למסור בידי את הספר שהשטן הפקיד בידיך שעל הכומר וחס? השטן? הרי מדובר בתנך הקדוש. לא! התפרץ הכומר כאשר הוא מציג את הצלב שלו בצורה מאיימת ככלי נשק. זה אינו תרגום של נוצרים הנאמנים לכנסייה, כי זה תרגום פרוטסטנטי וקתולי. ספר זה יביא אותך לכלל כפירה. עקור את השטן מלבך לפני שיהיה מאוחר. מסור לי ספר זה מיד ועלה אותו באש. הוא דיבר בטון של שר ומפקד, אבל אני לא התרגשתי. החלפנו מבטים ודממה כבדה הסתררה בחדר, שהופרה רק על ידי דמעותיה של אשתי אנטוניה, הקרועה ביני לבין הכומר. החזקתי את הספר בכל כוחי קרוב לליבי, כעסי נעלם. דון ג'וזפה, אמרתי בקול רם, אני מכבד אותך, בקול רך, אני מכבד אותך, אך האמת יקרה לי הכל, סופה לצאת לאור. אם היא יקרה גם לך, מה אכפת לך שיקרה בעצמי בתנ"ך? האל מנע ממני לעבוד בשדה ולבקר בכנסייה, לפחות לערבי נפשי, בקריאת כתבי הקודש. מעני ערך השיב רמת הכומר, הוא מלמל כאילו מדבר לעצמו. הוא תמיד היה מרדן, אבל אינו רשע. בצאתו פנה אליי בפעם האחרונה, היזהר בני מפיתוי השטן. צעד אחד מבדיל בין גן עדן לגיהנום. ואחר כך היה עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד. והמון אחר כך יעלו לארץ והתגיירו בארץ והתיישבו בגליל וכו' וכו'. איזה סיפור, סיפור מופלא. זה כתוב באיטלקית. אני קראתי את זה ב... על פי הנביא ניסן ניקנדרו פנחס לפיד תפשין י' ב' הוצאת רוב ובן מסו בישורה, וכן על פי התרגום הצרפתי מאיטלקית. בעברית זה מעובד, אבל התרגום הצרפתי זה מילה במילה של המילים באיטלקית. אני לא יודע איטלקית, כל המילים באיטלקית לא ידעתי איך לנקל. ביקשתי מהשכנה שהיא איטלקיה, ואני אגיד איך מנקלים, איך מנקלים. זה סיפורו האמיתי של דונאטו. לכן, אני מלמד את הרב קוק, ואני מסביר את הרב קוק. אבל הבן אדם אומר, אני רוצה לראות את הרב קוק עצמו. טוב, אז אתה לא צריך אותי, אני אקח. לא, אני גם רוצה לשמוע את הפירוש שלך. אני גם רוצה לראות את הרב קוק. ואני גם רוצה לשמוע מה אתה אומר. נכון? יש רב אחד, מלמד את הרב קוק. כשהתלמידים לא מסתכלים בספר, הוא אומר להם, הסתכלו בספר. זה הרב טאו. הסתכלו בספר. כי אולי מה שאני אומר זה לא נכון.
ככה הוא אומר בשיעור. אותיות מחכימות. אז אם צריך להסתכל בספר, למה ללכת לשיעור של הרב טאו? ביטול תורה, יושב בבית בספר. לא, אני צריך את הפירוש שלו. אני גם צריך את הספר. לכן, משה רבינו, השם אמר למשה רבינו, אתה תלמד שני דברים. מה שאני אומר לך, צח, ומה שאתה מבין. אם כן, והשפעת ההשגה, איך שצריכה להסתדר לפי תכונת עוברה, על ידי אמצעות נפשו הגדולה של משה רבינו בשלום, שהוא נרצה במושג אתה, אני ואתה, נסביר פנים בלכה. פנים אל פנים. פנים שלי ופנים שלך. פנים אל פנים. אם היה לנו פירוש משה כמו פירוש רש"י, היה אפשר להגיד פירוש אחר גם? שבעים פנים או פירוש משה? יש לנו פירוש משה. הועל משה באר את התורה הזאת. ככה כתוב. אז יש לנו פירוש משה. ספר דברים זה פירוש משה. הועל משה באר את התורה הזאת. אתה שואל, האם נוסף לפירוש משה אפשר גם פירוש רש"י? אפשר גם פירוש רש"י. הקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה, הוא ברא את העולם. הסתכל בתורה עם פירוש רש"י או בלי פירוש רש"י. ודאי עם פירוש רש"י, שנאמר ברש"י ברא אלוקים את השמיים לארץ. אז כתוב ברש"י בפירוש. הקדוש ברוך הוא הסתכל בפירוש רש"י. בגמרא גיטין דף ו, לא זוכר. ותזנה עליו בלקשו. נימה מצבה, זבוב מצבה. מחלוקת. רבי יונתן אומר ככה, רבי יונתן אומר ככה. מישהו פגש את אליהו הנביא. אמר, מה הקדוש ברוך הוא עושה עכשיו? לומד פגש בגבעה. ואיך הוא מסביר? הוא אומר, יונתן בני בני אומר ככה, בני בני אומר ככה. ועל ידי זה הייתה מסירת התורה לישראל מושלמת מכל צד, מכל צד, תורת השם שהיא תורת משה. גם תורת השם, גם תורת משה. ואולי בזה נתייחד ספר משנה תורה. גם כתוב בריחות, בנספחים של שיחות הרב ציודה. פרשת דברים, כי כתוב שהכללות של בחוקותיי משה רבינו אמר אותה מפי השם, והכללות כתבו מפי עצמו. מה זה מפי עצמו? זה מפי עצמו. ואולי בזה נתייחד ספר משנה תורה משאר הספרים. משנה תורה, חזרה על התורה עם פירוש משה רבינו, שעל כולם נאמר מפי הגבורה, נאמר מפי הגבורה מרן, ועל כללות של משנה תורה משה מפי עצמו מרן. היינו השגה שבכללה דומה להשגות הנביאים כולם. אם כן, ארבע חומשים זה תורה, ודברים זה נבואה. אבל גם בנביאים יש מדרגות. גם בתור נביא משה רבינו לעילה לעילה מכל הנביאים. אלא שנבדלת מהם באיך רוממות נפשו עליהם. כמו נביא בית ראשון, זה יותר מנביא בית שני, וישעיהו יותר מירמיהו. אז משה רבינו, הנבואה שלו היא מעל נבואת כל הנביאים. הוא משתווה עמהם, במה?
ביחס לפרטיות שמתבונן כל אחד על הדעות הכלליות בשגת המציאות כולה ומנהיגה על פי יחס של הדברים אליו אל שיעורה. כלומר, ערבוב הפרטיות. כל הנביאים מערבבים את הפרטיות שלהם. לכן אתה לא יכול להיות נביא לפני שאתה זך וטהור, כמו שמסביר הרמב״ם בהלכות יסודי התורה פרק ז' הלכה א', את ההכנות העצומות כדי להיות נביא. אבל יכול להיות כתם קטן, כמו שפה הזכוכית יש כמה קטנים. בסדר, זה לא קריטי, רואים טוב מאוד מה שיש מאחורה, אבל בכל זאת יש כמה קטנים. אז גם הנביאים יש כמה קטנים. אבל משה רבינו הוא מעל כל הנביאים, והוא גם נביא ככל הנביאים, אבל במדרגה אחרת. זאת אומרת, יש תמיד להבחין בין מדרגה אחרת ועולם אחר. השימפנז הוא בעל חיים, אבל הוא מדרגה אחרת מהעכבר. הוא הרבה יותר חכם. אבל אדם, זה לא, הוא עוד יותר חכם. לא. זה עולם אחר. זה מהות אחרת. אז משה רבינו, הוא כמו כל הנביאים, אבל במדרגה לעילה לעילה. ומחוץ לזה, הוא לא כמו כל הנביאים. אם יהיה נביא אחרי השם, כך וכך. לא כן עבדי משה. לא. הוא לא. הוא משהו אחר. משתווה עמהם, הוא דומה ביחס הפרטיות, מערבב את העולם הפרטי שמתבונן כל אחד על הדעות הכלליות בשגת המציאות כולם ומנהיגה על פי יחס של הדברים אליו אל שיעורם. כתוב שיש נביא כובש נבואתו, הוא לא רוצה לנבא, אז הוא נידון בסנהדרין. אבל הגמרא דנה, איך יודעים שהוא לא רוצה לנבא? איך יודעים שהשם דיבר עליו? אומרת הגמרא, כשהשם מדבר על נביא אחד, כל הנביאים שומעים. כי לא יעשה השם אלוקים דבר כי אם גילה סודו לעבדיו הנביאים. כל הנביאים שומעים, אבל זה מכוון אליו. כמו בצבא, כאן קודקוד אחד, אתה שומע אותי קודקוד שמונה, תתקיף את הגבעה. והוא לא מתקיף. אומרים לו הקצינים אחרים, קיבלת פקודה. אז יש לנביא מכשיר קשר נשמתי. אבל אתם יודעים איזה מכשיר קשר. שומעים יותר טוב, שומעים פחות טוב, יש רעש, יש טלפון עם רעש, בלי רעש, יותר נקי, פחות נקי, נכון. קל וחומר טלפון מודרני שאפשר לראות תמונה של המדבר, יש דבר כזה, סקייפ, אפשר לראות את הבן אדם, יותר ברור, פחות ברור. ומפני שכך גזרה החוכמה העליונה שהתורה שלמה תצא על פי אלה שתי השפעות הנפגשות יחד. אז תצא הלכה למשה מסיני מחוברת כסמלה. בזה שיש לך מה שריבונו של עולם אמר, מילה במילה, ומה שמשה רבינו אומר. אתה הולך לשיעור על הרב קוק, יש לך ספר של הרב קוק מול העיניים, ואתה צריך שניהם. למה אני צריך ספר של הרב קוק? אתה רוצה ללמוד את הרב קוק? או אתה רוצה ללמוד את הרב טאו? תחליט. אני רוצה ללמוד את הרב קוק, אז תסתגל בספר. על ידי בירור של פנים אל פנים. אני ואתה נסביר פנים בהלכה, בהלכות, בדינים של התורה.
טוב, דברים מאוד מאוד חשובים, הכל חשוב. וזאת התורה אשר שם משה לפני ישראל על פי השם ביד משה. כן. יש פה גם שתי... גם, כן. על פי השם וביד משה. זאת התורה אשר שם משה לפני בית ישראל, על פי השם ביד משה. אני לא יודע במה מדובר שם, האם מדובר שם בראשון או בשני. יכול להיות. משה רבינו הוא השליח, אולי שם. באופן פשוט, שם מדובר על התורה, אדם ירים את התורה הזאת, התורה. זה בלי פירוש משה רבינו. שם משה. שם משה. טוב.